במהלך הטיול בפארק בסלובקיה, ממש פה ליד המלון שבו אני נמצאת, ליד שיחי הפטל השחור, פגשנו בצמח מרתק נוסף, קלנדין, עם פריחה צהובה בוהקת. יש במראה הזה משהו סמלי. שיח הפטל שפירותיו יפים ומזינים אך קוציו עלולים לפצוע, ובסמוך אליו קלנדין, צמח בר שבמיץ הצהוב שלו טמון כוח ריפוי טבעי לפצעים שטחיים. כשכתבתי גבעול של קלנדין ומרחתי את המיץ על שני פצעים שנגרמו לי בזמן קטיפת הפטל השחור, הם החלו להחלים במהירות. כעבור זמן קצר כבר חשתי הקלה בכאב, וכעבור שעה לא היה זכר לפצעים כלל וכלל. המיץ של הקלנדין עשיר באלקלואידים פעילים כמו קלידונין, ברברין וסלגוינרין, בעלי פעילות מחטאת, אנטי-דלקתית ואנטי-בקטריאלית, מה שמסביר את יעילותו בריפוי. זהו צמח מרפא מסורתי שנעשה בו שימוש חיצוני, בעיקר לטיפול בהבלות, חתכים קלים ופגמי עור. הטבע כאן נראה כמעט מתוכנן, הפטל עם מוקצב והקלנדין עם סגולותיו, שני צמחים משלימים שחיים זה לצד זה בהרמוניה פראית ומושלמת.